תוריד את כל הצורות, קיבלת דבר חסר הגדרה. רגע, אבל אני רק חייב לסיים לתרון, ואז נחזור אליך. בסדר? אוקיי, אוקיי. מה שאני בעצם בא להגיד, לא, לא אותה, אנחנו נעשה את זה אחר כך בכל. אוקיי. אז לא רק אתה, שישמעו. אבל מה... תחיל את השם. עכשיו, אבל מה שאני בא להגיד, כשבן אדם מגיע, את שומעת אותי? כשבן אדם מגיע לנקודה של אי-הבנה, הוא לא צריך לעצור, ואני לא מבין בזהו, הוא צריך, חייב לשאול את עצמו מה אני לא מבין. כי בהתחלה ששאלת, אמרת, תרחיב. תרחיב זה כללי מידה, אני לא מכיר בשבילי. את רוצה, אני אומר לכם משהו פשוט. השאלה האחרונה היא התשובה. מה זאת אומרת? אם בן אדם מתעמק בכל השאלות, בסוף הוא יגיע לאיזו שאלה שאין לה תשובה, כי זה החיבור של יש ואין, כי זה כאילו זה הבנת המהות, ואז יש לו את השאלה הכי גדולה שאין עליה תשובה, אבל היא תשובה. כאילו זה לא באמת שאלה, זה תשובה. אתה אומר, או, עכשיו הבנתי שיש ואין זה אחד. אז נעלמה לי כל השאלה, עכשיו. אבל כשבן אדם מגיע לשאלה האחרונה, הוא לא אמור להגיד, טוב, לא מבין וזהו. כאילו לא מבין וזהו, אתה נתקע בברוך גדול. כאב ראש, מה שאתה רוצה, תוסיפי את מה שאתה רוצה לסיפור. וזה גם לא עוזר, כי אם הוא יסבול מספיק, אז הוא יהיה חייב להבין מה הוא לא מבין. אבל אני כבר אומר לך מה אמור לקרות בשלב הבא. אחרי שלא מבינים איך זה יכול להיות, מה קורה שם, תמיד בן אדם חייב לשאול את עצמו, שהוא יש לו שאלה, לשאול מה לא הבנתי. אין דבר כזה לא הבנתי, מה לא הבנת? לא הבנת שזה יש, לא הבנת שזה אין, לא הבנת איך זה גם יש וגם אין, נגיד אומר לא הבנתי איך זה גם יש וגם אין. קודם כל אתה חייב לשים את האצבע מה לא הבנת, אין אפשרות מילות, חייב להגיד מה בדיוק לא הבנת. עכשיו בן אדם אומר לא הבנתי איך זה גם יש וגם אין, לא הבנתי. ואז הוא צריך לשאול את עצמו למה לא הבנתי, למה זה גם יש וגם אין, למה לא הבנתי את זה. האם משום, אז הוא אומר מה זאת אומרת, כי לא יכול להיות שזה גם יש וגם אין. אז הוא אומר רגע, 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 זה שאני לא מבין איך זה גם, אני אומר רגע, אני מבין שזה יש, אני מבין שזה אין, ואיך זה יכול להיות? זאת אומרת, רגע, למה זה, מי אמר שזה לא יכול להיות? אתה לא מבין. רגע, אם אתה לא מבין, זה לא יכול להיות? אתה מבין אותי? כי הבן אדם כאילו, קודם כל, הדיפולט שלו בהבנה הבסיסית, אם יש ואין זה אחד, אז אין דבר כזה, נגיד את המילה אני. למה? כי פה יש אני, פה אין אני. נכון? אבל אם נגיד לא היה הבדל בין יש לאין, אז אין דבר כזה אני ולא אני. כי מה הבדל בין לא לבין יש? שניהם זה כאילו, הלא אני שלו נמצא גם בי, והאני שלו נמצא גם בו. אז אין דבר, אם אין לך הבדל בין יש לאין, אין לך שום ישות, שום דבר. באמת, עשויים באותו חומר, אני אקשה להגיד. מלפני ההגדרה, כן, מאותו מהות, אותו הוויה. עכשיו, כשאדם אומר את המילה אני, זה כבר באינסטינקט שלו, יש הבדל בין יש לאין. תבינו, הדיפולט של המילה אני זה הבדל בין יש לאין. כן, אני זה הפרדה ישר. לא, אבל תבין, זה קשור ליש ולאין. כי אם אין הבדל בין ישנו לאיננו, אז אין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר, ואז הכל אחד. עכשיו, אז כל הרעיון של יש אני, אין אני, יש זמן, אין זמן, יש מקום, יש כיסא, אין כיסא. אם נגיד, בכל החדר כולו היה רק שולחן, היית יכול, והיית מסתכל, היית יודע לאיפה אתה מסתכל? לא היית יודע אם אתה מסתכל למינה או שמאלה. אם כל החדר כולו נצבע אותו בצבע אחד, נשים בו רק שולחן, עכשיו תשתרף כאלה שם, לשם, לשם, אתה לא יודע אם אתה מסתכל ימינה או שמאלה, כי זה אותו דבר. נכון. זאת אומרת, החוויה של המקום, היא בגלל זאת אומרת, פה יש זה, פה אין זה, אתה תמיד מייחס לפי היש והאין. אבל אם לא היית חווה יש ואין, אז לא היית יכול לחוות מקום. כי אתה לא רואה פה משהו שאין שם, אתה לא רואה שם משהו שאין פה, אז אין... כמו חושך, כמו חושך. כמו אחד, לא מבין חושך. נכון, כמו נגיד חושך, או כמו אור, או כמו כל אחד. מה שאני בעצם בא לומר, שבעצם חוויית המקום והזמן, אותו דבר, היה אתמול והיום, מה הבדל בין אתמול היום? שאתמול הייתי שם, והיום אני פה. אבל אם זה אותו דבר, ואין הבדל בין יש קיר כזה לאין קיר כזה, זה, אז אין גם זמן. עכשיו, בעצם חוויית האני, חוויית המקום, חוויית הזמן, האדם כבר מניח שיש ואין זה לא אחד. ממש הוא מניח. ואז שהוא חוקר את כל המציאות, ובסוף הוא מגיע לאיך זה גם יש וגם אין, לא יכול להיות, איך זה יכול להיות, לא מבין, לא מבין. אבל השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך, זה לא איך זה יכול להיות. האם זה באמת ככה? כאילו, צריך לנסות להבין למה אני לא מבין את העניין, למה? האם בגלל שזה לא יכול להיות ככה? או בגלל שאני לא מבין שזה ככה? אני חושב שזה
זה לא כל הכלים שהביאו אותי עד השאלה האחרונה, אני משתמש הרבה כלים, כלים לוגיים, שיחים, לא משנה. רגע, ואם הוא מתבונן בזה בשביל המהלך, ואם הוא מתבונן בזה, אז הוא אומר, אני מבין שאני לא מבין שזה ככה, הוא חייב להבין מה הוא לא מבין, חייב להבין למה הוא לא מבין, ואז כשהוא מבין שזה באמת ככה, אז ההבנה שזה באמת ככה, היא משנה אצלו את מה שהוא חושב שזה לא יכול להיות ככה, ואז מאותו רגע ואילך, כל החיים שלו משתנים. כי כל פעם שהוא אומר משהו, זה כבר אחרי שהוא הבין שיש ואין זה אחד. תבינו, כל חיי היום יום יש ואין זה שניים. יש ואין זה הפוך. עכשיו, פעם אחת, איך אומרים, once, פעם אחת הבנת שזה אחד, ב-100%, ואתה מנסה להגיד, אולי זה רק יש, אולי זה רק אין, אולי האין לא קיים, אולי יש לא קיים, אני מנסה להפוך. בסוף אתה מבין שזה גם יש וגם אין, אתה מבין שזה אחד, ואתה לא מצליח להבין כי אתה לא רגיל לחשוב ככה, אבל ההבנה המוחלטת שזה, ואז יש לך שאלה שאין לה תשובה, אבל כשאתה ממשיך להתבונן, רגע, אבל למה מי החליט שזה שאלה בכלל? מה? וכי זה שאני לא מבין, כאילו אני מניח שזה, שהשכל שלי צודק, שלא יכול להיות שיש ואין זה אחד, ואז אני מכיר לשאול שאלות, איך יכול להיות, איך יכול להיות, לא. הנה, זה הוכחה, זה ההבנה שזה אחד. ואז ההבנה הזאת היא מספיק חזקה, כאילו אם בן אדם מבין מה הוא לא מבין, מה זה נקרא להבין מה אתה לא מבין? להבין מה אתה לא מבין פירושו, לומר, אני פה בהבנה הזאת, זאת ההבנה השנייה, ואני לא מבין אותה כי. עכשיו, אם את אומרת, אני מבינה שזה אחד, ואני לא מבינה אותה, כי בעיניי לא יכול להיות שיש ואין זה אחד, אוקיי? אה? רק זה ישנה לך את ה... את ה יעשה, כאילו זה ייתן לך חזרה הבנה שזה אחד. אם את לא תביני מה את לא מבינה, ולמה את לא מבינה, זה לא... ההבנה הזאת שאת לא מבינה אותה, היא לא תצליח לשנות אותך. כי היא אמורה לגרום לך להבין, לשנות את החשיבה שלך. כאילו, החשיבה שלך שזה לא אחד, אבל המציאות יותר חזקה מהחשיבה שלך. את חייבת להסתכל למה אני לא מבינה, כי בהתחלה את נסביר, מה זה נסביר? צריך בדיוק מה אני לא מבינה, לא מבינה איך זה יכול להיות, נגיד. אם היה ברור לך ב-100%, אז אני אסביר פה עוד נקודה, רק תשאלו מה שאתם רוצים, בסדר? לא, לא, זה חשוב לשאול, מרחיב את העניין. יש איזה בקנה. נגיע לשאלות, עכשיו שנייה. אם היה ברור לך ב-100% שזה יש, וב-100% שזה אין, אז היית שואלת אותי, איך יכול להיות שזה גם יש וגם אין? זאת השאלה. רגע, שנייה. אבל לא שאלת את זה בהתחלה. נכון. את שאלת כללי כזה. נכון, רציתי להתחיל. כן, כן. כן הבנתי שזה מה שאני לא יודעת. כן, לא, בסדר, בסדר, אני אומר, אבל אני אתן לך דוגמה. בוא נסביר, בוא ניתן עוד איזה נקודת מבט לגבי מה שהיא אומרת, אוקיי? כן. אני רוצה להעיר הערה ש... את תזכרי את זה, הרן. תרגיע חומתי. כן. זה נראה לי פשוט שיש פה איזשהו סוג של הנחת עמוקה, שלא אכפת לי שיש אחדות, אבל אנחנו מניחים, אתה מניח כל פעמים לדברים שיש אחדות, זאת אומרת שמה יש ואין. אני לא מניח, אני מספר לך. אתה יכול להגיד. אני רציתי לשאול אותו. לא, אני מדבר על הדיבור, לא, אני לא... כן, הדיבור הוא סוג של אמונה, נכון. כן, כן, לא הדיבור, אבל אני לא מדבר על ה... כן, כן, כן. בדיבור ככה אתה מניח, זאת אומרת, יש פה אחדות, ואתה מניח את המבוקש, יש הרבה אנשים שמניחים את המבוקש ובסוף מוצאים אותו. אז אני אקבל, כשאתה מבחינתי, כדי להרוויח גם אותי, אז... יש פה בעיה יותר חמורה, כי okay. נגיד שהשכל שלי אומר לי שלא יכול להיות שיש ואין זה אחד, mm-hmm. והשכל שלי אומר לי שזה אחד, אז מי אמר לי שמה שהשכל שלי אומר לי זה אחד, זה חזק מזה שהוא אומר לי שלא יכול להיות שזה אחד. זו השאלה האמיתית. Yeah. בפרט שאנחנו אחר כך רוצים להגיד שהשכל לא צודק, אז אם הוא לא צודק, אז איך אני בטוח שזה אחד? הרי השכל אמר לי שזה אחד. Mm-hmm. אני יודע שזה, כן, אני מבין את השאלה. אבל אני אסביר לך משהו. בקצה האחרון, אתה תבין שזה אחד, אבל לא מה שנקרא אחד. מה אני מתכוון לומר? כרגע, תסתכל, השכל אומר שיש ואין לא יכול להיות אחד. אומר, עכשיו, יכול להיות שזה כן יכול להיות אחד. יש לזה הפך. השכל אומר לא יכול להיות אחד, אבל יכול להיות שזה אחד. אנחנו מציגים את זה כשם ניגודים. שהמציאות היא שזה אחד, והשכל אומר לך זה לא אחד, ואז תמיד שזה אחד, אוקיי? עכשיו, אבל האחדות של המציאות, עכשיו, אז יכול להיות שגם המציאות יש לה הפך. כי גם האחדות של המציאות יש לה הפך שזה לא אחד. כאילו, המציאות אומרת, נגיד שאני מניח שזה אחד, אבל יכול להיות שזה לא אחד.
נכון? בסדר. אבל זה לא אחדות כזאת. יש בסוף מצב שאתה מתעמק כל כך, שלכל צד שאתה לא בורח, אתה רואה שזה אחד. כאילו זה לא, זה לא שאתה אומר, הנה, עשיתי חישוב לוגי בשכל, והגעתי שזה אחד. זה המקום שבו, גם אם אתה אומר, גם אם אתה מנסה בדרך לא לוגית, כאילו אתה לא מסוגל לברוח מזה. עם לוגיקה, בלי לוגיקה, אתה מגיע לאיזו הבנה עמוקה, שגם אם תגיד, אני עכשיו רוצה לשקר, ועל הפרינציפ להגיד שזה הולך, אתה לא תצליח. בתוכך תישאר חוויה של חוסר יכולת להכיל את המידע שקיבלת. זה לא באמת שינה, זה לא, זה לא שיש לנו שתי אפשרויות. אתה בסוף מגיע להבנה שאתה מתבונן בשכל מעמיק. תראו, אני רוצה להגיד משהו לגבי הנושא של חקר האמת. בעיקרון שמי שרוצה למצוא את האמת לגבי איזה דבר צריך לשקר. אתה צריך לשקר. מה זאת אומרת לשקר? אני רוצה, נגיד, לשאול את עצמי אם יש פה שולחן, אוקיי? הדרך היחידה שלי לדעת בוודאות אם יש פה שולחן או לא, זה רק אם אני אחליט שעל הפרינציפ אני רוצה לשקר, להגיד שאין. אם אני מסוגל להגיד שאין, אז אומר שלא בטוח שיש. אוקיי? גם אם זה שקר. כי, נגיד, אני אומר אין שולחן, שמישהו יגיד יש, עכשיו נתחיל להתווכח, יש או אין, ואז נביא סיבות שיש, נביא סיבות שאין. אבל עדיין, כל התפיסה שאומרת שיש, זה רק בגלל סיבות. או שבאמת יש. עובדה שיש במציאות תפיסה שאומרת שאין. היא שקרית, היא שגויה, היא ללא סיבה, היא ללא שכל. זה מה שאני עדיין לא הבנתי. איך הגענו למסקנה שיש אין? מי אמר שיש אין? לא אמרנו שיש אין. זה מסקנה שגויה, לא הגענו למסקנה שיש אין. אז מה זה אין? אין, אין. אין, איננו, לא קיים. אין. היש ישנו והאין איננו. לא, אבל האין שאתה מדבר, אתה איננו, זה עדיין יש. האין שמעבר ליש ולאין. מעבר לאיננו, אז יש שהוא ההפך של היש. כל מה שיש... כל מה שאני רק רוצה לסיים לו. מה שאני בא להגיד, בסוף, אתה... אז אמרנו, עכשיו נגיד, נתווכח יש או אין. עכשיו, אינם חייב לשקר, לנסות, לנסות, אם אתה רוצה להגיע למוחלטות, אתה חייב לנסות לשקר, כאילו, כי גם השקר הוא אופציה. אי אפשר להגיד, לא, זה לא אופציה, לא אופציה. לא, גם שקר זה אופציה. בפרט שהחיים דופקים אותך כי בן אדם משקר לעצמו, אז רצוי מראש לבדוק את כל האופציות, כולל השקרים. אבל אתה בודק, זה אמת או ש... אתה אומר, יש או אין, ותנסה לשקר, תגיד שאין. אם אתה מצליח להגיד שאין, אז לא בטוח שיש. כי גם אם תביא לי 1,000 הוכחות שיש, הן הוכחות שכליות. אבל עדיין יכול להיות שכל השכל טועה, ודווקא במקרה, מבחינה אובייקטיבית, דווקא השקר צודק במקרה בפוקס, בדיוק הוא יתאים לאמת, למרות שהשכל אומר הפוך. עכשיו, אז כשאתה מתחיל להעמיק בזה, אתה בסוף מגיע לאיזו הבנה, שאתה אומר, בוא ננסה עכשיו לשקר, ולהגיד שהיא לא נכונה, אז כשאתה משקר, אתה רואה שקיבלת, אתה אומר, טוב, בוא, מה אמרנו? אמרנו שככה? בוא ננסה להגיד הפוך. סתם, לבדוק אם אפשר להגיד הפוך. אתה אומר, נכון, אבל זאת גם לא אותו דבר. אתה אומר, לא, לא יכול להיות, בוא ננסה להגיד שזה הפוך, עוד יותר הפוך, גם הגעת לאותו דבר. אתה אומר, טוב, בוא ננסה בלי שכל לחשוב על זה, גם הגעת לאותו דבר. בוא ננסה לפי השיטה להגיד את זה, גם הגעת לאותו דבר. מכל צד שאתה אומר, אתה לא יכול, אין לך איפה לברוח. אין, נגמר, אתה לא יכול עכשיו להגיד, טוב, בא לי להמשיך לשקר, אין אפשרות. וכמו שהוא עכשיו, נגיד, עכשיו נתחיל לדבר איתו על יש ואין, אוקיי? עכשיו, הוא מתווכח לדעתי, מי אמר שיש, שיש אין? גם אין זה אותו דבר. זה אותו דבר. אתה כאילו בסוף מגיע לאיזה נקודה שבה כל הדברים אומרים לך את אותו דבר. ואז זה כל כך חזק שזה לא תלוי בך כבר. אתה אומר, גם אם אני אגיד שהשכל שלי טועה ואני אקח את הקונטרסט שלו, כאילו בשכל שלי אני מבין שזה ככה. אבל גם אם אני אגיד שכל מה שהשכל שלי אומר זה הפוך, אני מבין שזה ככה. וגם אם אני אגיד שרק חצי מהשכל שלי טועה וחצי לא טועה, גם אז אני מבין שזה ככה. כל אתה מהצד שלך, בכל צורה שלא תנסה לך, וגם אם תגיד עזוב, אני לא רוצה אותה לחשוב על שום דבר, גם תחווה שזה ככה. שים לב שאמרתי את המילה תחווה. כי אם לא תשתמש בשכל, אתה תחווה. אתה לא תדע. זה קצת שונה, אתה כן תדע. אבל כאילו גם אם תגיד, אני לא רוצה להשתמש בשכל, אתה גם תחווה את זה, או תדע את זה. ואז, כשזה מקיף אותך מכל הצדדים, אז זה יותר חזק מה... תחושה סובייקטיבית שאומרת שיש אליהן לא יכולים להיות אחד. ואם אתה מבין למה אתה לא מבין, אתה מבין, רגע, אני לא מבין את זה כי זה לא מסדר לי שיש ואין זה אחד, לכן לא מצליח להכיל את זה.
ואז אתה מבין שזה באמת אחד, ואז זה משנה אותך, המציאות משנה אותך, ואז כל החוויה שלך של היש והאין, מה שנקרא רצו ושוב, ברצו אתה מתבטל, כי כשיש ואין זה אחד אתה מתבטל, ואז יש לך ושוב, אתה חוזר לתוך המוחין, מה שנקרא, ואז אתה, ואז אתה ביש ובאין, אתה חווה את נשאר לך רושם מההבנה הזאת, ואז איתה אתה חי. אתה כאילו חי את החיים האלה מתוך רושם, מה שנקרא רשימו, שמעת? רשימו הכוונה רושם, שישאר לך רושם בסין, כאילו כמו, נגיד שנשפוך פה, נגיד חומר, ונגיד נצוץ, אז ישאר עדיין ריח, כאילו. אני אשאר בך עדיין ההבנה שזה אחד, כי קודם הבנת שזה אחד, אז עכשיו כל מה שאתה אומר זה מתוך ההבנה שהבנת קודם שזה אחד. ואין צורך בתחזוקה. ואין צורך בתחזוקה, אז זה רציתי דבר לנושאים. כן, כן, כן. לא, אני רציתי להגיד על זה, אמרתי להרחיב ולא, אז הנה נרחיב. ולמה אין צורך בתחזוקה? מה צריך לתחזק? דבר שאתה יכול לשכוח אותו. כאילו, אתה נגיד צריך להזכיר לעצמך משהו. אם נגיד במשך 3 שנים לא יקראו לך בשם שלך, אתה יכול לראות שתשכח אותו. כי אתה יכול להכניס לתוך המוח שלך מידע אחר שהוא לא השם שלך. השם שלך הוא מקביל לשאר המידע. אבל בגלל שאתה משתמש בו, אתה זוכר אותו. עכשיו, המידע שהכל אחד הוא... כשפה אנחנו מדברים על הכל אחד, זה כאילו, טוב, אז הוא אמר לי שהכל אחד, כי נמצא שם כזה, אוקיי? כאילו זה בחוץ. כאילו יש שולחן, יש איך מכינים זה, ויש ההבנה שהכל אחד. כאילו זה עוד אחד בקטלוג, ואתה צריך להזכיר לעצמך שזה אחד, להזכיר לעצמך שזה אחד. אבל זה לא האחד הרציני. ההבנה הזאת של האחד היא הבנה שהיא דרכה אתה חווה את הכל. היא כאילו יותר עמוקה מההבנה של האני. בן אדם שצריך להזכיר לעצמו שהכל אחד, הוא לא הבין שזה הכל אחד. לא, זה לא בטח. לא, אני מסביר לך, הוא לא הבין, הוא לא מדע, אנחנו לא מדברים על אותו אחד, הוא קורא לזה אחד. אבל אם אתה צריך להזכיר לעצמך שזה אחד, זה לא אחד. זה אחד אחר, אנחנו, זה כאילו אחד שחיצוני לך. זאת אומרת, יש, אני יכול או לחשוב על השולחן, נגיד עכשיו נגיד, בא, עומד מולך זאב, נגיד, אוקיי? ועומד מולך פרח. עכשיו אתה אומר, אני רוצה להזכיר לעצמי שזה אחד. אז אתה לא יכול גם לחשוב על הזאב ועל הפרח, וגם לחשוב על, על האחד. אתה לא יכול בו זמנית. כי זה כאילו ידיעות, כאילו זה מקביל אצלך בעומק, כאילו יש קודם כל ישני, אחר כך זה זאב ופרח, ואז או שם אחד או שם לא אחד. אתה לא יכול גם לחשוב לברוח מהבית, מהשריפה, וגם תוך כדי זה לחשוב שזה אחד. כי אם אתה חושב שזה אחד, אתה לא בורח, ואם אתה בורח, אז אתה לא חושב שזה אחד. אתה לא יכול גם לגם. אבל פה יש חוויית אחד שהיא יותר פנימית מהאני. שכשאתה מתבונן פנימה, זה כאילו הבנה כזאת שמקיפה את הכל. זה כאילו המקיף הסופי, המקיף שמקיף את כל הידיעות, את כל השאלות, את כל המידע, מקיף את הכל. למה זה נשאר רק בדרגת רשימו ולא נשאר בחוכמה? או... כי בחוכמה אתה לא, כי אתה לא קיים בתוך זה. שנייה רגע, עכשיו, כשאתה בתוך זה, אז הכל, אז הכל נעלם לך. כי אם אתה, כי אם השכל שלך, אם ניקח את האני שלך, תסתכל, יש נגיד עכשיו אתה בתוך גוף, אוקיי? כאילו אתה זה לא רק התודעה, זה גם הגוף נגיד. אבל אם ניקח אותך לפני התודעה, אז אתה לא קיים. לפני קיום הנשמה, אתה לא קיים. אתה קיים מהאצילות ומטה, מהנשמה ומטה. יש לך את האינסוף, כאילו אחר כך התפצלת עם כל השאר, ואז יש לך לבושים. אבל אם ניקח אותך לפני, אתה לא קיים. עכשיו, כאשר התודעה מחוברת למה שהיא לפני, אז היא לא קיימת. אז אתה לא קיים, לא קיים, אין פה שאלה למה זה עכשיו. רק שאתה חוזר לפה, זה מה שדיברנו פעם הקודמת, זה בריאת העולם, איך אתה חוזר לפה, אתה תראה, תחזור לפה, ואז תבין איך נברא העולם. אחרי שאתה חוזר לפה, אז אתה לא יכול להיות, כאילו, אתה לא יכול גם להיות שם, גם להיות פה. כאילו, בתודעה שלך, אותה ישות, היא לא יכולה גם לחוות שזה הכל אחד, וגם לחוות שהיא קיימת. כל שאתה חווה שאתה קיים, או שאתה חווה שזה אחד. כשאתה חווה שאתה קיים, אתה נפרד בעצם. נכון, אתה לא יכול גם להגיד אני חווה שזה אחד, וגם אני חווה שאני קיים. או כל שכן, אלה אומרים, אני חוויתי שאני יודע שזה אחד. חווית, איך חווית שאתה יודע שזה אחד? הרי אם חווית את אחד, לא חווית את קיומך, לא חווית, לא חווית שום דבר, לא חווית לאחדות, לא חווית, נגמר. חווית, נפרדות. זה בעצם כן? מה שאני אומר, כשהחוויה עצמה, זאת אומרת, המיטה, במחאות, או התחייה, או זאת אומרת, אתה נ אתה בעצם באיזשהו נקודת אתה נעלם. יכול להיות לרגע אחד, יכול להיות ליום, לא יודע כמה זמן זה לוקח לדבר הזה. אין לך דרך לדעת גם כן. כן. ואז פתאום אתה שב מה... נגיד שאתה נעלם ל-100 שנה ואתה חוזר לפה, אתה יודע שנעלמת ל-100 שנה? לא, זה רצח, זה עומד צחור רגע. לא, לא, נגיד שעכשיו, נגיד, נעלים אותך ל-100 שנה, ובעוד 100 שנה ירגנו שיהיה בדיוק אותו חדר אותם אנשים. אתה יודע שנעלמת ל-100 שנה? לא.
נכון, כאילו, אתה לא יכול לדעת באמת לקבל את זה. אני לא שערו אנשים על זה של דבר. מה? לא, אני אומר, אתה לא יכול באמת לדעת כמה זמן עבר. גם אין משמעות לזה, אדם מבחינתך משיך באותה מציאות, זה לא מציאות חדשה, אתה יודע אם זה מציאות, אולי עכשיו אנחנו מציאות חדשה, מה אתה יודע מה היה קודם? סתם לרגע, אם תעשה אותי במקום אחר, לא, אתה תדע, כן, אתה מבין מה אני מתכוון. רק מה זה זמן, זה רק זיכרון, אתה לא יודע כמה זמן עבר. רק הכניסו לך עכשיו זיכרון עם סיפור. הבנו, הוא חזר לנצח, איזה זיכרון ילך לשם. אתה הבנת את העניין? מישהו רוצה שזה לפני שאני ממשיך את מה שהיא, כי רצה להמשיך איתה משהו. סתם, למה לא? לא, אני אסביר לך למה, יש מושג. לא, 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 כי יש פה מושג. מה הכוונה מהאצילות ומטה? כי באנלוגיה, נסביר, כי באנלוגיה יש את המאציל ואת הנאצל. המאציל העליון, כאילו אלוהים הוא המאציל, הוא האינסוף, והנשמה היא קיימת בעולם האצילות ומטה. כאילו המאציל האציל ממנו, ההוויה האצילה ממנה את הנפרדות, משהו כזה. אז אתה קיים רק מהאצילות ומטה, אתה לא קיים כישות עצמאית לפני, כי לפני זה אין סוף, אין גבול בינך לבין מה שלא אתה, ואז אתה לא קיים. אתה לא קיים כנפרד. אבל אתה מגיע לאין סוף, לא הבנתי. מה אתה שואל? אתה שאתה מגיע לשורש, אתה מגיע בסופו של דבר לשורש. מי שהיום שאלה שם בפייסבוק, והנה נענה לה, היא שאלה, האם בסוף אתה מגיע לנקודה שאתה רואה את האבא והאימא שלך? כן. התשובה היא שלא. עוד שמרתי את השקט, תשובה היא שלא. תפעם, כי אם אתה רואה את אבא ואימא שלך, אתה עדיין לא בשורש. אתה עדיין לא בשורש. אתה רואה את הבנים שלך אולי, אתה רואה את עצמך, אבל לא אתה רואה את אבא של אימא שלך. כשאתה מגיע לשורש, אתה בסוף אומר, או, הנה, כל זה זה אני. או זה רק אני, או זה תוצאה שלי, אבל לא אבא שלך ואימא שלך, כי זה עדיין אומר שאתה מסתכל לחורה. יש מצב שאתה לא מסתכל על שום דבר, ואחר כך אתה חוזר, ואז אתה מבין שאתה מסתכל על עצמך. אבל לא, איזה בנים, איזה מה, אם אתה מגיע באחדות, אתה מבין שהכל זה אתה, מה זה בנים בכלל? באחדות המוחלטת אין בנים. הכל זה אתה, מה זה בנים? גם לא הכל זה אתה, גם אין הכל. לא, אני אומר, כאילו זה, אני אעשה לצמצר את זה, מה? נכון, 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 עשינו, נכון, נכון, כי מהצד השורש, אתה לא יודע איך מסתכלים על זה מלמעלה, יש כל הפרספקטיבות נכונות. לא, כי אני אומר, כאילו, אם אני זה הכל, אז מה, בנים זה הפרדה, אתה מבין? תקשיב, יש מציאות שאתה קיים בה, ואתה במקרה גם אלוהים שמסתכל למטה, וגם אתה שמסתכל למעלה, וגם שבו זמנית, וגם זה אחד, וגם אתם לא קיים כנפרד, ואתם גם כן קיים כנפרד. כל הווריאציות נכונות בו זמנית. כן, אתה הבנת את העניין? יש לך משהו לשאול? לא. אוקיי, כן, כן. אוקיי, אתה רוצה לשאול משהו? כן, לגבי ה... עדיין לא הבנתי. את רוצה שאמשיך איתו או לך נסביר? לא, לא, תמשיך עם הרי אלה. בסדר, בסדר, אוקיי. את היה לך... את אמרנו לגבי הנושא של... שמה אמרת שכבר... אני... כן, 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 היה קרה. את אמרת שכבר הבנת את השאלה הזאת, נכון? אז אני רוצה להסביר משהו. בן אדם שמתחיל את החיפושים שלו, בוא נגיד ניקח, נגיד נושא של סיבה. סתם, הרבה, יש סיבה או אין סיבה למה שקורה לי, בסדר? סתם שאלה בנאלית. בן אדם בסוף מגלה שגם יש סיבה וגם אין סיבה. מה זה לא מסתדר לו? עכשיו, הנושא הוא כזה, אוקיי? השאלה הסופית, הסופית שהיא השורש של כל השאלות, היא איך יכול להיות שזה גם יש וגם אין? זו השאלה הסופית. עכשיו, רגע שנייה, עכשיו, השאלה הזאת, מה? גם יש, גם כאחד. אפילו להגיד, שימו לב שאפילו להגיד שזה יש ואין בו זמנית, זה לא נכון. למה זה לא נכון להגיד בו זמנית? כי אין זמן. כי זה מחוץ לזמן. אתה אומר, הזמן... אם זה מחובר... אתה לא יכול להגיד, הזמן והמחוץ לזמן הם בו זמנית אחד. כן, אבל זה צמצום, אין מה לעשות. אנחנו בשפה שלנו, אנחנו קוראים לזה בו זמנית, אבל זה לא בו זמנית, כי זה מחוץ לזמן. זה לא... כי השפה לא יכולה להגיד משהו שלא בזמן. לא, כי אנחנו לא יכולים להגדיר. אנחנו מגדירים, אז רואים את זה באותו זמן, כדי להגיד לזה אחד. אבל זה לא באמת בו זמנית, כי זה אפילו מחוץ לזמנים. עכשיו... שזה גם צמצום. כן, עכשיו שנייה. עכשיו, השאלה הזאת של איך יכול להיות שזה גם יש וגם אין זה אחד, זו שאלה שאנשים נתקלים בה הרבה בדרך, אוקיי? כשאתה מתחיל לחפש, אתה הרבה פעמים מגיע למסקנה שזה גם יש וגם אין, על הרבה דברים. זאת אומרת, אני גם מבין שאני רוצה את זה, ואני גם מבין שאני לא רוצה את זה. השאלה הזאת באה לידי ביטוי בכל תחום מהחיים. אני גם מבין שאני רוצה לעבור, ואני גם מבין שאני לא רוצה לעבור. אני גם מבין שיש לי עושר, ואני גם מבין שאין לי. אני גם... תמיד מה יש ואין. עכשיו, השאלה האחרונה היא גם השאלה של יש ואין.
אבל יש הבדל גדול בין, בין אותה שאלה ברגע האחרון לאותה שאלה בדרך לרגע האחרון. נסביר לך מה. עכשיו נגיד, שעכשיו הוא עכשיו שאל אותך שאלה, נכון? הוא שאל אותי שאלה. הוא אמר לי, איך הגעת למסקנה שזה אין, נכון? נגיד שעכשיו תסבירי לו שאין. ונגיד שהוא השתכנע שאין, אוקיי? נגיד שעכשיו עכשיו הוא, את משוכנעת שיש שולחן, ואת יכולה גם להסביר שאין שולחן, בסדר? נגיד, עכשיו. עכשיו נגיד שאפילו תסבירי לו את זה. ונגיד שהוא אפילו יסכים איתך, נגיד, או, הנה, הבנתי אותך, תודה רבה, הסבר לי שיש ואין זה אחד. עכשיו השאלה נשאלת היא, אם את מבינה שיש ואין זה אחד, אז איך יכול להיות שאת לא חווה את מה שאני מדבר עליו, לדוגמה? נכון? אז איפה מה שאני מדבר עליו, לדוגמה? בסדר? מה התשובה לעניין?